טענה. בואו נראה, אני רוצה להראות לכם, תפתח למצגת. תעביר שקופית, עוד אחת, עוד אחת, עוד אחת, ועוד אחת. כן. יש רב שנקרא זמיר כהן, הוא הציע לו מזמן וידאו ביוטיוב, זה ערוץ הידברות ביוטיוב. אז אני מצטט, אתם יכולים לראות מה שהוא כתב, מה שהוא אומר, הוא לא כתב, הוא אומר את זה, אבל אתם יכולים לבדוק את זה אם תרצו. אותו דבר בדיוק הוא אומר, מי מאמין? מי אלה שמאמינים? בואו נקרא. כשתלמידי ישוע ניגשו לעם ישראל וניסו להעביר אותם לאמונה במשיח שהם מאמינים בו, חכמי ישראל לעגו להם, כפי שהם בעצמם מספרים באבנגליון שלהם. זה הספרים של הדת שלהם, ככה הוא מסביר. שחכמי ישראל היו מבזים אותם ומגרשים אותם. זה כמו שהיום באים אנשים מדומיינים, ככה הוא מדבר על ישוע שהוא מדומיין, כאילו שיש לו דמיונות. אני המשיח, הוא המשיח, זה המשיח. עכשיו תראו מה הוא אומר, החכמים האמיתיים יודעים לסנן אותם ומסלקים אותם. מי כן נתפס? המון העם הרדוד. מי שיושב פה ובקהילות האחרות, המון העם הרדוד, הם אלה שנתפסים לאמונה הזאת. כמו שהיום יש אנשים שלא יודעים תורה, לא למדו, אז בקלות נתפסים לכאלה מדומיינים, שהם מקובלים ושהם כאילו רבנים, כל המתחזים למיניהם, הרי הם לא יכולים לבוא לתלמידי חכמים, בקלות יגלו את הרמאות שלהם, אז תופסים את העם הפשוט, שלא מכיר את התורה, ולא יודע מה המשמעות, ומתרשמים מהחיצוניות, והם הולכים לכל המתחזים האלה למיניהם. הם רואים בדיוק אותו דבר, מה שנאמר לפני 2000 שנה, הנה רב בישראל אומר גם היום, העם הפשוט שלא מכיר את התורה, הם מאמינים בישוע, אבל החכמים, אלה שמכירים את התורה, הם לא מאמינים. בואו נתייחס לטענה הזאת. האם זה נכון? האם זה נכון שרק האלה שלא מכירים את התורה מאמינים? תלך שתי שקופיות אחורה. לא, אחורה. עוד אחד. אוקיי. יש לי כאן ספר, כל אחד יכול להזמין. מקרן אחווה משיחית אפשר להזמין בחינם, ראשית חוכמה. יש כאן עדויות של 16 רבנים שהגיעו לאמונה. וזה בערך ב-120 שנה האחרונות. אוקיי? ורציתי לקרוא לכם, אפשר לקרוא את כל העדויות, אבל אני לא אקרא לכם עכשיו את כל העדויות. יש כאן שתי עדויות שרציתי קצת לקרוא חלק מהם, לא את כולם, שנייה. רק רגע. שנייה. רגע. נמצא את זה. כן. יש הרב, לא יודע אם אני קורא את זה נכון, חיל סלוסטובסקי. אוקיי? הוא למד להיות רב, ואחר כך בפולין, והוא קיבל הזמנה, אם אני לא טועה, מהרב קוק, אם אני לא טועה, כן, לבוא לארץ, להיות פה רב בישראל. הנה, כתוב כאן, אחרי פטירתו של הרב קוק, נקראתי לשמש מורה לתלמוד בבית מדרש לרבנים בתל אביב. שם לימדתי כשנתיים. יום אחד נסעתי עם כמה מחברי הוועדה שלי ברכבת מחיפה לירושלים. מולי ישב בחור צעיר
שהיה שקוע בקריאת ספר קטן. על כריכת הספר יכולתי לקרוא בבירור את המילים הברית החדשה בעברית. בנוכחות אנשי הוועדה הרגשתי מחויבות למחות באוזני הצעיר הזה ולנזוף בו על קריאתו בספר כה אסור במגע כמו הברית החדשה. מתחתי עליו ביקורת כה קשה שגיליתי מיד את עמדתי כרב. להפתעתי לא התרגז הצעיר כלל, הוא רק חייך אליי ואמר, אולי תוכל לומר לי מה הם הדברים אשר כה מפריעים לך בספר הזה ואני אשתדל להסבירם לך. באומרו זאת נדדו מחשבותיי אחורה בשנים אל הימים שבהם קראתי בעצמי בברית החדשה, למרות שקראתי בו ברפרוף ובשטחיות, מבלי להניח לכתוב לחדור לליבי. ידעתי שאין כל פסול בספר הזה. מה שהרגיז אותי יותר מכל באותו הרגע היה נוכחותם של עמיתיי בקרון. הייתי מוכרח להשיב לצעיר הזה תשובה ניצחת, שאם לא כן הייתי מאבד את יוקרתי בעיניהם. לפיכך אמרתי לו, איך אוכל להראות לך מה לא נכון בספר שנאסר עליי לקוראו? ואילו הוא ענה, איך יכול אתה למתוח ביקורת, לשפוט ולדון לכף חובה ספר שאינך מכירו כלל? קודם כל שב וקרא בספר הזה, ואז תיווכח בעצמך שאין בו דבר הראוי לגינוי. מה כבר יכולתי לומר? האם לא ידעתי היטב בעצמי, בליבי ובנפשי, שאין ולו גם מילה אחת בכל הברית החדשה שניתנת לגינוי או אפילו לביקורת? ואז הבחור אומר לו, אני רואה שאתה מתעניין בנושאים האלה, האם תרשה לי לתת לך את הברית החדשה? קח אותה בבקשה, יש לי עותק נוסף בביתי. שותפיך למסע לא ישגיחו בכך, הם מסתכלים ברגע זה החוצה בעד החלון ונהנים מן הנוף. במהירות חטפתי את הספר מידיו והסתרתי בתוך כיסי. ואחר כך בערב בלילה הוא התחיל לקרוא כל הלילה, שעות ישב וקרא, מי שירצה יכולים לקרוא את זה. ואז הוא מספר שהוא חודשים הסתיר את זה. הוא המשיך לעבוד כרב, אבל לא גילה לאחרים שהוא מאמין גם בישוע. והוא אומר, בסופו של דבר הבינותי שלא אוכל עוד להמשיך ולחיות חיים כפולים, לשרת בעת ובעונה אחת את אדוני ואת הממון. כמובן זה כסף, נכון? זה משרה, עבודה, להיות רב. חייב הייתי להודות במשיח בפומבי, ויהא המחיר אשר יהא. מאותו היום ואילך לא היו חיי שייכים לי כי אם לישוע המשיח, ולא שייכים הם עד היום. ממש באותו רגע קדוש התמסרתי לו והפקדתי עצמי בידיו ללא תנאי. ואז הוא מספר שמיד התחילו רדיפות, זרקו עליו אבנים, הוא היה פצוע, היה שוכב והיו צריכים לטפל בו. זה רק סיפור אחד, מי שרוצה אני יכול לתת לו, אבל תחזירו לי. אפשר להזמין לחינם באתר של קרן אחווה משיחית. אז יש לנו את הספר הזה, הנה, רבנים יודעים את התורה, ובכל זאת מאמינים בישוע. מי שרוצה, יש גם, יש אתר שנקרא Messianic Good News. יש שם 24 סיפורים של רבנים
שבאו לאמונה בישוע. גם יש ביוטיוב, מי שרוצה לראות, רב בשם אהרון אלסברוק, שגם מספר את העדות שלו, איך הוא כרב הגיע לאמונה בישוע המשיח. וגם יש את המנהל של הארגון יהודים למען ישוע, הוא יושב בארצות הברית, הוא גם למד בישיבה, אוקיי? לא האדם שלא מכיר את התורה, ובכל זאת הגיע לאמונה בישוע המשיח. אהרון אברמסון, אתה יכול להעביר עוד שקף? אם תיכנסו לאתר של One for Israel, זה בעצם המקביל של iGod בעברית, זה פשוט באנגלית, שם גם אפשר לראות עדויות של אנשים, ומישהו כתב להם, אני רב חרדי, אולטרה חרדי, אבל אני גם מאמין שישוע הוא המשיח של עם ישראל. אוקיי? וגם באתר One for Israel יש מישהו כתב להם שתלמידי ישיבה רואים את הסרטונים שהם עושים. אוקיי? אז התשובה לשאלה ששאלו פה המנהיגים, האם האמין בו מישהו מהמנהיגים? כן. האם האמין בו מישהו מהפרושים? גם כן. אוקיי? אז הם טועים. ואז הם אומרים, ההמון הזה